לפני שנים רבות היה ילד שחי במדבר והשתוקק לצאת להרפתקה גדולה יום אחד, ואז הוא יצא. What up, son? והילד חי באושר ואושר לזמן קצר, כי אז רעים חדשים שהם קצת כמו הרעים הישנים הגיעו. הילד, שהיום הוא כבר איש זקן ומזוקן, ברח לצוג גדול על הים וחשב שכולם כבר ישכחו ממנו, אבל אף אחד לא שכח. הטובים שלחו ילדה מיוחדת לצוק הגדול לבקש מאיש הזקן והמזוקן לחזור איתה כדי לעזור לטובים. אבל הוא לא רצה לעשות את זה. בינתיים, חייל שר שלא רצה להיות חייל שר יצא עם טכנאית וכדור רובוטי למסע כדי לעצור את הרעים מלמצוא את הטובים. אבל הם נקלעו למרדף על גבי גמלים כלבים ענקיים. בסוף, האיש הזקן והמזוקן החליט ללמד את הילדה המיוחדת את כל הדברים המגניבים שהוא יודע. אבל אז הוא גילה שהיא עושה שיחות טלפון טלפתיות עם האיש הרע, שתמיד נמצא במצב רוח רע. היי, קלורי. הוא כעס עליה ואמר לה לעזוב. אז היא עזבה. כולם נפגשו ועלו על החללית של הרע המרושע ביותר. הרע שתמיד נמצא במצב רוח רע תפס את הילדה המיוחדת והביא אותה אל הבוס שלו. הבוס אמר לרע שתמיד נמצא במצב רוח רע לפגוע בילדה המיוחדת, אבל הרע במצב רוח רע לא רצה לעשות את זה. הם נלחמו יחד נגד רעים אדומים וניצחו! אבל אז הרע שתמיד נמצא במצב רוח רע כעס על הילדה המיוחדת כי היא לא רצתה להפוך לרע כמוהו. הטכנאית וחייל השר שלא רצה להיות חייל שר נקלעו לצרות. אבל אז הם ניצלו על ידי הכדור הרובוטי. הטובים ברחו לכוכב שהאדמה שלו הייתה לבנה, אבל השאיר אבק אדום, בלי שום סיבה, חוץ מזה שזה מגניב ממש. המצב של הטובים נראה לא טוב, אבל אז האיש הזקן והמזוקן הופיע בדקה האחרונה. עם תספורת חדשה, הרע שתמיד נמצא במצב רוח רע הביס את האיש הזקן והמזוקן. ואז הילדה המיוחדת הרימה כמה אבנים גדולות מאוד. והטובים שעדיין היו בסביבה ברחו למקום שבו הם יכלו להתאחד מחדש ולהתכונן להרפתקה מטורפת חדשה. הסוף.